יוכל להצליח, קני פרי הוביל את הקבוצה לניצחון נגד הפועל חיפה 87 שדר, מביאים קטעים נבחרים מן המשחק הזה. מי היה מאמין? דרבי תל אביבי ויציאי יד אליהו ריקים כמעט לגמרי. אולי תוצאה של משחק הגביע בשבוע שעבר שהיה חד צדדי ומשעמם. כדור החוץ של האוי לסוף, וויליאמס מתחמק מברלו, מקבל את הכדור, הולך מצוין, איזה אתלט דניס וויליאמס, 12-11, וויליאמס 4 נקודות. שתי נקודות ללבן מרסר, סך הכל 4. כדור אל סטפי, רוצה את בנט, יפה מאוד, ובנט עושה את הנקודות, יש לו 4. 14-13 למכבי. עכשיו מרסר עובר יפה את לסוף, עדיף להוציא לג'אמצ'י. עבודת השמירה הקשה שייכת לקיט בנט ששומר על ברלו הגבוה. ליפין נכנס, עכשיו מגי, ועכשיו ליפין. אין הרבה ריבאונד הגנה להפועל תל אביב. מרסר מול לסוף, ולסוף מוציא, השופטים אומרים בצורה נקייה. וויליאמס, אחד מול שניים, משאיר יפה מאוד. קיט בנט מסיים, 6 נקודות לבנט, והפועל ביתרון 15-14. הנה בילו חוזר, דניס וויליאמס אחורה, וקיט בנט מסיים בהפעה. סטפי שומר על דניאל, עכשיו סימס. היה טובה של ווילי סימס, 3 נקודות, 31-27. סימס עם 5. סטפי מסמן תרגיל מספר 1. מכבי תל אביב, בלי ג'אמצ'י, בלי ליפין, בלי מרסר ובלי ברלו על המגרש. וויליאמס עושה סל על ווילי סימס. 6 נקודות לוויליאמס. קאץ, מיסה מצוינת. 33-29, נקודות ראשונות לקאץ. כך נראים היציאים של יד אליהו. לא מלא, יש אנשים, אולי מנויים. 7 דקות 35 שניות לסיום המחצית הראשונה. איציק כהן עם הכדור אל סימס, עולה על סטפי, והכדור החוזר להפועל, מסמן טוד וורניק. ווילי סימס, ווילי סימס נתן עכשיו מכה בפניו של קיט בנט. סימס החזיק את הכדור ביד, לא רצה לתת אותו. בנט ניסה לקחת את הכדור מסימס וקיבל את המרפק אל הסנטר. וזה מזעיק את כל אנשי הפועל תל אביב לתוך המגרש. לד קאץ עושה עבודת הגנה טובה על סטפי שהפסיק לקלוע מאז שקאץ שומר עליו, וכן ליפין יצא לנוח. אמסלם מקבל כדור מצוין, אמסלם עושה את הנקודות, 12 לשימון אמסלם. עכשיו דניאל, עוד 6.5 דקות לסיום המחצית הראשונה. 38-34 להפועל. דניס וויליאמס חוטף את הכדור. סטפי יכול היה לזרוק, העדיף לעצור את ההתקפה, ועכשיו וויליאמס, חסימה של רכליס. זהו אמסלם, והפועל מתחילה הכל מחדש. יש עוד 12 שניות על שעון ה-30, סטפי ל-3, והכדור החוזר של רכליס. הוציא לסטפי שוב ל-3, והפעם זה הולך. 41-34, שוב יתרון 7 להפועל, סטפי עם 12 נקודות. אז סימס ל-3, יד טובה מאוד לווילי סימס, 8 נקודות, ועכשיו 45-39 להפועל. שמואל מחרובסקי, המנהל של מכבי תל אביב, זה דרבי והוא כאן. דור אצל וויליאמס. שמירה צמודה של ווילי סימס. אמסלם חוסם. איציק כהן שומר על אמסלם. סטפי, 2 נקודות. סטפי עם 14. פועל תל אביב ביתרון 7. עוד דקה 56 לסיום המחצית. חטיפת כדור של הפועל. נברסון מטביע.
50, 41, נברסון עם 4 נקודות. עכשיו סינג. כדור לעבר מרסר, חטיפת כדור נוספת של הפועל. עכשיו סטפי. וויליאמס, פליאה בסיבוב, איזה יופי. דניס וויליאמס מסתובב באוויר, 52-41. איך הסתדר סטפי עם השמירה של בלו? עובר טוב, כדור לוויליאמס. 62-53, משחק חכם של הפועל, 10 לוויליאמס. סימס, מכשל. עכשיו סטפי. נברסון. קארל נברסון, עבודה מצוינת. 64-53, 8 לנברסון שהחליף את קיט בנט. אם אלה אוהדי מכבי תל אביב, הם ודאי לא כל כך מרוצים. פנליפי נכנס לשחק, נברסון שומר אותו. עכשיו ג'אמצ'י. כלום לא הולך לו. סטפי אל וויליאמס. נברסון יכול לזרוק לשלוש. עכשיו ליפין. ג'אמצ'י. דניאל. נס, נפקע באמסלם, אין עבירה. סטפי אל וויליאמס, שניים מול אחד, האחד הוא ליפין, אולי יש כאן עבירה תוקף, השחקים לא שורקים כלום. עכשיו ג'אמצ'י. זריקה קשה, על הכדור חוזר, קן ברלו. ליפין, צריך לעבור את החצי בזמן. עכשיו תתחיל התקפה מאורגנת, שני הצדדים ביקשו עבירות, אלה ביקשו תוקף, ואלה ביקשו רגילה. ג'אמצ'י, איזו החטאה, מה קורה לדורון ג'אמצ'י? הצליח להשלים את שתי הנקודות, יש לו שש, אבל הקהל של מכבי תל אביב לא אוהב את מה שהוא רואה. 64-55, בזכותה של הפועל. עוד 13.5 דקות לסיום המשחק. סטפי אל וויליאמס. עכשיו וויליאמס צריך להיכנס פנימה ולקבל כדורים מול ליפין. הפועל צריכה לנצל את השמירה הזאת. סטפי הולך טוב. אמסלם. הכדור של מרסר. ליפין רץ מהר. ג'אמצ'י. לשלוש. הנה ההפרש שורד במכה ל-64-58. 9 נקודות לדורון ג'אמצ'י. ערב בינוני, אבל סל חשוב מאוד עכשיו. סטפי עכשיו. עבר בקלות את ברלו. כך צריך לשחק, ברוק סטפי עם 18 נקודות, הרבה יותר מהיר מכן ברלו השומר שלו, הוא מנצל את זה. ג'אמצ'י מחפש מסירה, עכשיו ברלו, סל קל מול רכליס. 66-60. וויליאמס בפינת התמונה הימנית, מבקש כדור מול ליפין. ליפין עושה עבודת הגנה טובה מאוד על וויליאמס, שלא מורגש בדקות האחרונות. הנה, עכשיו הוא נכנס. לא עושה נקודות. 12 לדניס וויליאמס. עכשיו ג'אמצ'י. דניאל חופשי לגמרי. מרסר. קצר. כדור חוזר. פגע ברגל של דורון ג'אמצ'י ויצא החוצה. שימון אמסלם אומר לדורון ג'אמצ'י, מה אתה רוצה? לא נגעתי. בוק סטפי עם הכדור. עוד 10 דקות, 40 שניות, לסיום המשחק. משחק מעניין בינתיים. וויליאמס, יד מצוינת לשחקן הזה. 70-60, להפועל. ג'אמצ'י. ברלו מול לסוף, 10 נקודות. 10 נקודות לברלו. 74-62 להפועל. נותרו 8 דקות ו-15 שניות לסיום המשחק. נברסון אל לסוף.
וויליאמס מול ליפין. סטפי עכשיו, עובר יפה את סימס. כדור ללאסו. מגיע לתדור חוזר. מכבי יכולה לצאת להתקפה מתפרצת. אבל נברסון בעבודת הגנה מצוינת עוצר את זה. סטפי לא הצליח לחטוף. ג'אמצ'י לשלוש. סלם על תדור חוזר. זה היום של הפועל תל אביב. זה לא היום של מכבי. עכשיו דניס וויליאמס. אולכן ליפין. נברסון. אמסלם. וויליאמס על סטפי. היא הקשה ויפה של ברוק סטפי. 76-62. מוטי ארואסטי לא שמח. שופטים משאירים את הכדור הזה. והנה 10 שניות, מכבי תל אביב לא עברה את החצי. עוד כדור להפועל. 13 עיבודי כדור למכבי תל אביב. רק 6 להפועל. וזה הבדל שעושה הפרש. 76-62 להפועל. סטפי אל וויליאמס. הפועל תל אביב משחקת נכון מאוד היום. 5 שניות. גם וויליאמס מאבד כדור. עכשיו הוא מחזיק. כדור יישאר אצל מכבי תל אביב. ספסל ב-6.63 בזכות הפועל. עוד 6 דקות 50 שניות לסיום המשחק. סימז עכשיו מגיע עובד קשה ומגיע עושה נקודה. 10 למגיע. פליפין שומר על דניס וויליאמס. עכשיו סטפי. דניאל מולו. זהו אמצלם. לסוף. וויליאמס מול ליפין. כך צריך לשחק. וויליאמס גבוה, אתלטי, ויש לו 17 נקודות. הפועל ביתרון 14. ג'אמצ'י עכשיו. סל קל לדורון ג'אמצ'י. 80-66. 11 נקודות לדורון ג'אמצ'י. דניס וויליאמס הולך מהר ועובר את החצי. טד אוונס מתרוצץ על הקווים. גם יעקב אדלר. כדור אל לסו. זהו וויליאמס. אמסלם חופשי ואמסלם עושה נקודות. נכון מאוד עשה שימון אמסלם שלא החזיק את הכדור. 86-72. ליפין הולך פנימה. חסימה מצוינת של אוי לסו. דניס וויליאמס. דקה 28. שום דבר לא יכול לקחת את הניצחון הזה. מהפועל, אמסלם על כדור חוזר, בר לא לקח והשופטים. דניס וויליאמס עם הכדור עכשיו, נשמר על ידי ליפין. סטפי מבזבז זמן. לסוף מאבד כדור. מוטי דניאל יצמק עכשיו ל-86-74. 15 נקודות לדניאל. הקהל של הפועל תל אביב בציפייה. לאחר משחק הגביע לא הייתה להם סיבה לצפות כאן לניצחון, אבל הנה זה קורה. וויליאמס מול ליפין. לחץ של שחקנים. לסוף מקבל, ועכשיו סטפי. עוד 56 שניות. 86-74. וויליאמס נשמע על ידי ג'אמצ'י. לסוף עומד באמצע ומארגן ומקבל עבירה ממוטי דניאל. פל, מוציאים מהר. מקבי לא הספיקה להתארגן וללחוץ. עכשיו סטפי. לסוף, כל הכדורים בדקה הזאת. בדקות הלחץ מופנים אל הווי לסוף. עוד במגדל. עוד עבירה של מכבי. אל וויליאמס. נברסון מחכה לכדור. נברסון זורק. אין סל. רבותיי, הפועל תל אביב נצחת 86-74. הפסד שני למכבי תל אביב בליגה. הקודם מול הפועל גליל עליון. והפעם מול החבורה החוגגת הזאת של הפועל תל אביב.